סנה, שלום. שלום. אני מאוד, אם את יכולה לספר לנו קצת על עצמך, מי את ומה התפקיד שלך במכללה. אני סנה ג'אבר, מפקחת על הניקיון במכללה. אוקיי. ואנחנו באנו לשאול אותך כמה שאלות לגבי המחזור במכללה. אם תוכלי לספר לנו קודם כל מה ממחזרים. אנחנו פה באזור של המחזור. יש לנו פה את הכחולים לבקבוקים. יש את הבקבוקים והמתכת וגם זכוכית. ויש פה של הסלולות. אלה הישנים, הכחולים האלה ישנים. חידשנו אותם, הבאנו 2 חדשים. אז אלה לבקבוקים ומתכת. ויש לך פה למחזור של הנייר. ופה יש לך סלולות. הסלולות אנחנו אוספים ויש חברה שבאה ולוקחת את זה. אוקיי, ומה קורה עם שאר הדברים? הנייר, יש גם חברה שאני מתקשרת אליה וגם באים ולוקחים את זה. בקבוקים אנחנו אוספים, אנחנו ממיינים וסופרים את זה, וגם יש לנו גם חברה שבאה ולוקחת. את הכסף זה מטרת העובדים. מה שחשוב, מה שחסר לנו למטרת העובדים, אני פונה להם. קניתי מחם, עכשיו אנחנו מתכננים למקרר לקנות, ימי הולדת, כאילו, על האש לפעמים אנחנו עושים, זה למטרה של העובדים. לדעתך במכללה אנשים מודעים לעניין של המחזור? מודעים, אבל יש לי בעיה כאן שפה לא צריך לזרוק זבל, אבל כשאנחנו מפנים את זה, לצערי, הרוב זה במקום בקבוקים אנחנו מוציאים זבל. למרות שיש פה פח לזבל שחור, אבל הם לא מנצלים אותו, הם שמים גם עם הבקבוקים זבל. וזה ממש לא חינוכי. אני תמיד עובדים על זה, ואנחנו כמה ניסינו שלטים, כמה שדיברנו על זה וכמה שניסינו לבטל את זה דרך העבודה, עד עכשיו לא עזר לנו. כמה בקבוקים את מנחשת יש בסמסטר אחד? אני לא זוכרת כמה, אבל 1,000. מגיעים לפעמים 300, הכי הרבה זה היה 400, 500, לא עוברים הרבה. בחודש? לא בחודש, אני לא מפנה כל חודש. אולי בלימודים, בתקופת הלימודים כן, אבל בקיץ זה לא היה. לא, בקיץ. וזה לא כל חודש, אני מפנה כל חודשיים. לא כל חודש. כי אני לא יכולה... קטנה, לא? זה קטנה. אז אני אומרת לך, זה לא הרבה... זה לא מוציא הרבה כסף, בגלל זה אנחנו אוספים כאילו כמה עד שזה מגיע לצרכים כאילו של העובדים. זה ממש קטן, זה לא... שלא ישמעו שזה ממש הרבה כסף, זה לא הרבה כסף. זה ממש לא הרבה כסף. מה בעצם היה קורה להשפעה הזאת אם לא היו ממחזרים? היה חבל, היה הולך לזבל, והייתה גם בלגן עם כל הניירת, כי הניירת גם משתמשים בה. הסלולות גם לטבע אסור שזה יהיה בזבל. בקבוקים חבל, כי זה גם כסף, אם אנחנו יכולים למחזר ולקחת כסף, אז למה לא? כאילו חבל. יש מטרה, לכל דבר יש מטרה. אוקיי. אז אם תוכלי עכשיו... תביא לי. אוקיי. ותמחקי את זה. כן. אני אגיד שאני אשאל את השאלה... כן, את שואלת. אני שואלת עכשיו שאלה לסטודנטים. נכון. למה כדאי למכללה למחזר? אוקיי. תודה רבה רבה. זהו? כן.